שלום לכולם. אנחנו נלמד היום פה את הסוגיה של העיר ראיה, אבל למעשה זה העניין של מתוך שאני יכול לשמוע בשלם, מתי אומרים ואיך אומרים, זה בעיה מאוד קשה, ונדבר על זה לאט לאט, עזרת השם. הגמרא אומרת שהיה סיפור כזה. העיר ראיה, דאבי מסרי לי כל יום החיותה בסעדה. היה רואה, שהוא היה רואה העיר, ונתנו לו כל יום איזה... לשמור, הוא לא היה רואה, כן, הוא היה רואה העיר, ונתנו לו כל יום לשמור על בהמות. יום אחד מסרו לבלו סעדה. יש כאן שאלה, למה בכלל הביאו את הסיפור הזה, שמסרו בסעדה, לא, הרגשו לדבר על זה, אבל אני לא רוצה להיכנס לזה. בסוף אמרו לו, לא ידורים מעולם. אמר לו, לא ידורים למה. אתו סעדה עשידו בדאכל תרתי מנהיו. אמר רב חייא, אם איתה רב חייא כמה איתה, משתה באשר, למה? תבוא אותו חמש בהמות, זה דוגמה, זה לא שהיה סיפור. תבוא אותו חמש, והוא כפר בכל, אמר לא קיבלתי, ובאו עדים. אז זה בדיוק הסיפור של רב חייא כמה הייתה, שאדם תובעים אותו וכופר בכל, ועדים אומרים שחייב, רב חייא אומר שיש דין שמודה מקצת. אז לכאורה זה בדיוק אותו דבר, צריך להיות מודה מקצת. אז הוא אומר, אומרת הגמרא, אם רב חייא כמה הייתה משתבע שר. אמרו לי, אבא, אם היא משתבע, גזלנו. הרי האיש הזה הוא חשוד, הוא גזלן, הוא גנב שתיים. מתי יש נשבעים? כשאין לנו ידיעות, אבל פה יש ידיעות שהוא גזלן. אם למשל זה היה מלווה, אז אנחנו אומרים, אשתו מדי כמשתמת. אבל פה זה פיקדון, וראו אותו שהוא אכל את זה. הוא לא יכול להגיד שהפיקדון הזה נאבד, ראו אותו אוכל אותם, אי אפשר לבוא ולהגיד. אמר לי שכנגדו קיים לו. אומרת הגמרא שתדעי את הרב חייא, אני חייב עם לרב נחמן. דאב נחמן, אני אגיד לך, אין לך בידי פרטור, אנחנו אומרים שגם כופר הכל צריך להישבע. תשועת היסד, אז אומר דבר, בכלל אם תקנת, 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 לא עבדינן. אחר כך גמרא דנה, זה, אז יוצא, הסוגיה הזאת אומרת שתי דברים. קודם כל, יש שבועה של מודה מקצת, אבל לא מודה מקצת, אלא שבועה של עדים במקום מודה מקצת, הוא לא יכול להישבע, ואנחנו אומרים שכנגדו יישבע. אחר כך שאלה הגמרא, למה אתה צריך שכנגדו בגלל זה, אפילו נגיד בלי רב חייא, רב חייא כמה היית, יש מחלוקת אם אומרים או לא, גם בלי זה הוא צריך להישבע בגלל שבועת היסד, ונגיד שכנגדו, אז אומרת הגמרא, לא, אומרים שכנגדו בשבועה של שבועת היסט. למה? תקנת, תקנת, לא אמרינם. זה מה שכתוב כאן. אנחנו רק רואים מכאן שמי שלא יכול להישבע, יש לו בעיה, הוא חשוד, אז אנחנו אומרים שכנגדו נשבע במקום ונוטל. ככה יש תקנת שכנגדו, יש, קוראים לזה כנגדו. תוספות שואל שאלה, שכנגדו קיים לה, שואל תוספות, ואם תאמר, מה ישנה דחשוד על השבועה שכנגדו נשבע ונוטל, למה היא לא אומרת, תוך שיכול לשבע משלם, כדי אמר 50 ידען, 50 לא ידען, ונס לך דרב אבא. תוספות שואל שאלה, מצאנו שמי שלא יכול לשבע משלם, למה אתה צריך לבוא ולהגיד שכנגדו? הרי בלי כנגדו, לא יכול לשבע משלם. מצאנו שתי דוגמאות לזה. הדוגמה האחת זה 50 ידען, 50 לא ידען. מה זה 50 ידען, 50 לא ידען? באים למישהו ואומרים לו, אתה חייב לי 100 שקל. הוא אומר, תשמע, על 100 שקל אני יודע, מודה מקצת, ועל ה-50 השניים אני לא יודע. אני לא אומר שכנגדו יישבע ויטול, אנחנו אומרים, אתה לא יכול להישבע, תשלם. למה שם אומרים שישבע וישלם ולא אומרים כנגדו? זה שאלת תוספות. למה פה אומרים שכנגדו ושם לא אומרים כנגדו? שאלה שנייה של תוספות זה נסחא דרב אבא. נסחא דרב אבא זה סיפור כזה. נסחא דרב אבא, אחד, הוא לקח מחברו נסחא. בלי רשות. והוא הודע שהוא לקח לנסחה. רק הוא אמר, זה שלי. עכשיו עקרונית הוא צודק. למה הוא צודק? כי יש לו מיגו שיכול להגיד, בכלל לא היה שלך. ובגלל שהוא אמר, זה שלי, אז הוא צודק. הוא אמר לו, יש לו מיגו, הוא מצוין. וככה היה הולך הביתה בשלום, ללא שום בעיה, והכל היה בא בשלום. אולי עסת, אבל זה לא העניין שלנו. היה הולך הביתה, הכל בסדר. אבל מה הוא אכל אותה? מה אכל אותה? בא עד אחד ואמר, תשמע, אני ראיתי אותך לוקח את זה. עכשיו, לכאורה, מה העד אמר? העד לא יודע אם הוא גנב או לא גנב. העד אומר, ראיתי אותך לוקח את זה. אז מה עושה העד? העד אומר לו, צריך שווה, שהוא לא לקח. הוא לא יכול לשווה שהוא לא לקח, כי מה הוא אומר? לקחתי. האיש הזה, יש לו בעיה, תאמין, הוא לא יכול לשווה נגד העד, כי מה העד אומר? הוא לקח. עכשיו, אם העד לא היה מעיד, היה לו מיגו. עכשיו, העד הוא לא יכול לשווה, לא שומר את המיגו, זה עד אחד. אלא מה? אם הוא היה מכחיש את העד, הוא צריך לשווה. אז השבועה הזאת היא מפריעה לו ליצור תמיגו. אז האיש הזה מסכן, הוא נתקע לו, אתה מבין מה קרה לו? אם הוא לא היה אומר לקחתי, יכול להישבע לא לקחתי, וזה בסדר, היה שלא. אבל הוא אומר לקחתי, הוא לא יכול להישבע נגד העד. עכשיו, אם הוא אומר לקחתי והעד נגדו, הוא לא יכול להישבע נגד העד,
עכשיו, הוא לא יכול לבנות ביגו. למה לא יכול לבנות ביגו? כי הביגו בנוי על מה? על שלא לקחתי. אבל בשביל שיהיה נאמן שלא לקחתי, מה הוא צריך להישבע נגד העד? אז האיש הזה, למעשה, כאילו היה צריך להיות לו מיגו. אבל מה? העד אחד הזה, הוא שובר לו את המיגו, אבל הוא לא שובר לו את המיגו על ידי שתי עדים. הוא שובר לו את המיגו, ויש לו צריך שבע נגדו. אבל הוא לא יכול לשבע נגדו, כי הוא באמת טוען. זאת אומרת, יש כאן איזה מין מצב כזה, שהאיש הזה אין לו מיגו, כי הוא לא יכול לשבע, אבל הוא לא יכול לשבע, כי באמת הוא מודה לעד. זאת אומרת, האיש הזה אומלל למעשה. האיש הזה אומלל. למעשה, הוא כאילו יש לו מיגו, אין עדים נגדו, אלא יש אחד ששובר לו את המיגו, כי הוא לא יכול לשבע נגדו. אז האיש הזה תקוע, על כל פנים, מה שלא יהיה, המצב הזה שהעד אחד מעיד נגדו, הוא שובר לו את היכולת למיגו, וכיוון ששובר לו את היכולת למיגו, אין לו מיגו, אתה אומר לקחת, אתה אומר שלך, אדם לא יכול לקחת מהשני, להגיד זה שלו, כל אחד יגיד, ייקח מהשני, אנחנו אומרים, חזקה מה שאתה חד אדם זה שלו. אז ממילא, הוא אומר שזה שלו, אבל הוא צריך איזה הוכחות, מה ההוכחות שלו, איזה הוכחות יש לו, מי אמר זה שלך, אבל פה יש עד אחד שמפריע לו, ככה אין לו מיגו. זאת אומרת, האיש הזה, למעשה, הייתי אומר אומלל כזה, זאת אומרת, הוא עשה את כל המצבים שלו מיגו, אבל בגלל שצריך לשבוע נגד עד אחד, והוא לא יכול לשבוע נגד אחד, כי הוא מסכים לעד אחד, אז הוא נתקע, ולכן אנחנו אומרים, אתה לא יכול לשבוע שנגד העד הזה, ואנחנו אומרים, אתה לא יכול לשבוע נגד עד הזה, כי אתה מסכים איתו, וזה מפיל לך את הבסיס המיגו, ולכן אנחנו אומרים, תוך שאלה אחד שלם שלם. זה למעשה מה שיוצא כאן. אבל למעשה האיש הזה, אני הייתי אומר לכם, הרחמנות עליו, למעשה, תראה, הוא נתקע בגלל, היה צריך למיגו, למה? היית אחד שמכריע אותו שבועה, מכריע אותו שלא ימיגו. אבל אין מה לעשות, זה המצב נוצר, אז אתה יותר טוב, פחות טוב, לקחת, אתה לא יכול לבוא ולהגיד שלא לקחת, בעצמך מודה שלקחת, מיגו אין לך, כי אתה נסחב נגד אחד בשביל הזה, והרי אתה מודה לו, ולכן נוצר מצב בלתי אפשרי, אתה לא יכול להישבע, תוך שני שלם. אז שואל תוספות, למה לא נגיד לכולם, או בתוך שני שלם, או שכנגדו, אבל למה פעם ככה, פעם ככה, זה שאלה תוספות. זו שאלה יפה מאוד, והיא מרכזית פה לכולם. אומר תוספות שתי תירוצים. תירוץ אחד אומר תוספות, ואם תאמר, מה יש לך שעוד השבועה, שבא, מה אלו אמרים, בתוך שני שלם, וכדאמר ימי 50 ידעי 50 לידנה, ובנס חדר בבא, ויש לומר, אך היה אמרי משלם, לא שעד חי לכל העולם, יביאו על ידי שבועה, ויקלו את כל אשר לו. אומר תוספות, תשמע, אם לא תעשה כנגדו, באמת לא היה צריך לעשות כנגדו. האיש הזה היה צריך שלם, לא יכול שם לשלם. אלא מה, אם לא נעשה כנגדו, האיש הזה מסכן, תבין, פעם אחת אדם נחשד על בעיה, לקח משהו וגנב משהו, והוא חשוד על שבועה. שלם, דורי, תרבה, נדבר על זה, אבל כל פעם חשוד על שבועה. עכשיו יקחו את האיש הזה שחשוד על שבועה ולא ייתנו לשלם, כל אחד ילווה לו קרטיב. יגיד לו, תגיד, אתה רוצה קרטיב? תקח 10 שקל. תקח, תקני לך. אחרי שבועיים הוא בא ואומר לו, אתה חייב לי $1,000,000. מה $1,000,000? חייב לך 10 שקל. בסדר, מצוין. אתה הודעת 10 שקל? מודה מקצת. אתה לא יכול להישבע כי אתה גזלן. אז אני חושב שאלן, גמרנו. כל אחד יקרקס אותו. האיש הזה, הוא יישאר בלי כלום. בגלל שפעם אחת גנב 5 גרוש, אתה מבין? זה בלתי אפשרי. אי אפשר לתת לבן אדם הזה ליפול בלי שניתן לו איזשהו משנת. אז למעשה, כאילו, מי עיקר הדין? היה צריך להיות מתוך שני שלם. רק אי אפשר לעשות פה מתוך שני שלם, אז אין לנו ברירה, עושים שכנגדו, לעזור לו, אחרת האיש הזה לגמרי, ילך לגמרי. אז זאת הכנה של מי תוך שני שכנגדו. זאת אומרת, היוצא מכאן, שמעיקר הדין היה צריך להיות מתוך שני יכולים לשלם שלם. זאת אומרת, מה הפירוש מתוך שני שלם? אדם מודה במקצת. פירוש הדברים, אתה, או שאתה חייב, או שאתה נשבע. ואם אתה לא נשבע, מאיזה שהם סיבות לא מעניין, אתה צריך לשלם. למה? כי החיוב שבועה כולל בתוכו או תשבע או תשלם. ואם יש מאיזה שהם סיבות בעולם, הכי צודקות בעולם, אתה לא יכול להישבע, זה לא מעניין אותנו. למה? כי אתה התחייבת או שבועה או לשלם. אתה לא יכול להישבע מסיבות צודקות, זה לא מעניין. בפועל אתה התחייבת, ולכן אנחנו אומרים, מי שלא יכול להישבע, צריך לשלם. למה? מתוך שלא יכול לשלם, לא בגלל שזה עונש של הגנבים, כל מיני דברים כאלה. הרעיון הוא, אתה מראש התחייבת או שבועה או תשלם. אולי חייבת תשלומים ותשבע פרוטנט, לא יודע, זה לא מעניין בכלל. אבל הרעיון הוא, אתה חייב או שבועה או תשלומים, וזה מה שמעניין אותנו. ולכן, אם איזה שהם סיבות אתה לא יכול להישבע, גמרנו, תשלם, אין מה לעשות, תוך שלא לשלם. ככה דין, כי מראש התחייבת או לשלם או לשלם. תראות שאני אומר, תוספות. תראות שני אומר תוספות, אינם היא אומר תוספות, ועוד, דעת אמרי לי, שבועת דאורייתא היית לי עליך, או תשבע או תשלם, אבל לך, הוא ברצון ישבע, נכנו, ולכך לא ישלם. תראות שני אומר תוספות, תשמע, שם אומרים לאיש הזה תשבע,
חמישי, אתה תשבל, לא יכול להישבל לו ידנה, לא תשלם. אותו דבר פה, תשבל, אתה לא יכול לשבל, אתה תשלם. אבל פה, האיש הזה אומר, אני רוצה לשבל. אתם לא יודעים לי לשבל. אני רוצה לשבל, וכיוון שאני רוצה לשבל, מה אתם רוצים, שאני לא ישבל ולוקחים לי כסף, זה לא הולך ככה. אבל אומרים לו, אתה לא יכול לשבל. אז הוא אומר, אז מה אם אני לא יכול לשבל? אתם מפריעים לי. אני מגיע לי כסף, מגיע לי לצאת מכל העסק הזה. אז אומרת הגמרא, תשמע, הוא צודק. ובאמת הוא צודק, הוא בא בטענות נכונות, הוא רוצה להישבע, הוא צריך להיות פטור. אתה לא יכול למנוע ממנו. אבל יש לנו בעיה מצד שני, נפתור אותו, מה יהיה? אז עשינו תקנה, הוא צריך היה להיות פטור, אבל אנחנו הולכים לקראתו ואומרים, תשמע, אין ברירה, אנחנו לא יכולים לתת לך להיות פטור, השני יקשר ויקח. זאת אומרת שלפי הצד השני, ככה מסביר לפחות בית הלוי ועוד הרבה מאוד אחרונים, שהצד השני סובר, אין דבר כזה מתוך שאינו יכול לשלם שלים. אין דבר כזה. אין דין כזה. בן אדם לא יכול להישבע, אז הוא לא יכול להישבע. אבל מה אנחנו אומרים? תשמע, אם הוא בא ואומר, אני רוצה להישבע, אז אומרים לו, אתה רוצה להישבע, אתה לא יכול להישבע. אז הוא אומר, אני לא השם שלא יכול להישבע, אני לא יכול להיות חייב. אז אומרים, טוב, נעשה תקנה מתוך שאינו יכול לשלם. זאת אומרת, אנחנו לא יוצאים מתוך נקודת הנחה שמי שלא יכול להישבע צריך לשלם. מי משלם? מי שהוא לא נשבע. נגיד, אני אומר לך, אתה חייב לי, אתה מודה מקצת, אתה לא רוצה להישבע, או שאתה לא יכול להישבע, אז בסדר, אתה לא חושב, אז תשלם, מה נעשה? אתה לא נשבע. אבל אם אתה בא ואומר, אני רוצה להישבע, נו לי להישבע. נו לי להישבע. אז אנחנו אומרים, אדוני, אתה רוצה להישבע, אתה שבע, אתה לא יכול להישבע, אתם לא נותנים לי, אז אני פטור. האם אני פטור, אז למה אתם חייב? מה נעשה? אז השני יפסיד? אז עושים תקנה שמתוך שאני אשלם. זאת אומרת, אם יצא מי זה רוצה לשלם, זה בדיוק להפך. אבל שימו לב, זה צריך לשים לב כאן. אני רוצה שנשים לב כבר עכשיו, כי זה חשוב לנו מאוד. לפי תירוצות של תוספות, תראה, לא חייבים להסביר ככה תוספות. אפשר גם להסביר אחרת. אפשר לבוא ולהגיד, תשמע, אנחנו אומרים, תוך שאני לא יכול להישבע משלם. אתה לא נשבע, מסיבות שהם לא אכפת לנו, לא נותנים לך, לא נותנים לך, תשלם. אבל מתחשבים בבן אדם שלא רוצה להישבע, שרוצה להישבע ולא נותנים לו. אתה יכול גם להסביר כך, זאת אומרת, לפי הפירוש הזה, אין הבדל בין שתי תירוצי תוספות. שתי תירוצי תוספות הולכים על אותו כיוון. מעיקר הדין, מי שלא נשבע, מאיזה שהם סיבות שלא יהיה, צריך לשלם. למה צריך לשלם? לא נשבעת, אתה מראש, חייב משהו, עוד שצורים, אתה לא נשבע. לא יודע, לא נותנים, כן נותנים, אתה לא נשבע, אתה צריך לשלם. אבל לא נתנו, לא נתנו, מה זה משנה? אתה נוצר מצב, אתה לא יכול להישבע, תשלם, כן, מה לעשות? אתה לא נשבע, משלם. אבל אנחנו לא מתחשבים לך. למה מתחשבים לך? בגלל שאתה רצית, אז אנחנו ג'נטלמנים הולכים לקראתך ואומרים, מי שרוצה, רק לא נתנו לו, אי אפשר לקרקס אותו, צריך ללכת לקראתו. אז לפי הדבר הזה יוצא ששני הסברים בתוספות הולכים אותו דבר, על אותו מישור. רק המחלוקת ביניהם, למה הולכים לקראתו? האם הולכים לקראתו בגלל שלא יקרקסו אותו, או שהולכים לקראתו כי הוא באמת מסכן, הוא רוצה, ולא נותנים לו, אז לכן הולכים לקראתו, אבל שניהם הולכים על אותו מישור. אבל יש אפשרות אחרת לבוא ולהגיד, וככה לומדים האחרונים, שזה לא הולך על אותו מישור. אלא לפי הבירוש השני, אין דין מתוך שיכול להישבע לשלם. הדין הוא באמת שהאדם, הוא לא צריך, אם לא יכול להישבע, הוא לא משלם. למה? כי נתנו לו להישבע. אם הוא לא נשבע, לא רוצה להישבע, הוא צריך לשלם. כי אמרו לך, לא תישבע, תשלם. זה ברור שאם בן אדם יבוא ויגיד, אני לא רוצה להישבע, ישלם. כי זה כל העניין של השבועה. אבל אם הוא אומר, אני רוצה להישבע, רק לא יודעים לי להישבע. אני רוצה להישבע, לא יודעים לי להישבע. אז אני אומר, לא יודעים לך להישבע, אז אתה פטור, כי אתה רוצה להישבע. אבל אנחנו רואים, אז אם כך מה יצא, שיהיה פטור, אז עשו תקנה של מיתוך. אז אתה רואה, לפי זה יוצא שכנגדו. אז יותר שכנגדו, זה תקנה מעיקר הדין. זאת אומרת, מעיקר הדין לא צריך לשלם, אלא עשו תקנה של כנגדו. כנגדו זה תקנה. לפי הבירוש הראשון, כנגדו זה לא תקנה. כנגדו, תראו, השאלה היא כנגדו של מי זה. לפי הבירוש הראשון, אנחנו אומרים, אתה היית צריך לשלם. רק הרוצים כרכסים אותך, אז עשו תקנה לטובתו של החשוד, לטובתו של הנתבע. לפי הבירוש השני, זה לא תקנה לטובתו של הנתבע, ההפך, הנתבע צריך להיות פטור. הוא בא ואומר, אני רוצה להישבע, הוא צריך להיות פטור. עשו תקנה לטובתו של התובע, אומרים לו תובע, הוא רוצה להישבע, צריך להיות פטור, אז עושים תקנה לטובתך, שהוא תשבע ותיקח. זאת אומרת, זה הפוך אחד מהשני. אבל אפשר גם היה להסביר אחרת, אפשר לבוא ולהגיד שהתירוץ השני הוא המשך של התירוץ הראשון. זאת אומרת, אפשר להתווכח מה אומר התירוץ השני. האם התירוץ השני הוא המשך של התירוץ הראשון, או התירוץ השני הוא הפוך מהתירוץ הראשון. ואפשר להגיד ככה, אפשר להגיד ככה, נדבר על זה בהמשך בעזרת השם. בית הלוי לפחות לומד כמו אלטרנטיבה השנייה. ככה, לכאורה כתוב כאן בתוספות, זה מה שכתוב בתוספות. הגמרא בשבועות, אי אפשר ללמוד את זה בגמרא בשבועות פה. הגמרא בשבועות מביאה משנה בדף העיני. עין דלד.
רבי שבועות מביאה משנה כזאת. תחילת שבוע שביעי, למה אני אמרתי עין? רבי שבועות מביאה, אין שבועות עין. מ"ד. ראיתם בטח, משנה בשבועות, מ"ד עמוד ב'. כל הנשבעים שהתורה נשבעים ולא משלמים. בדרך כלל, כמו עובדי מקצת, נשבע ונפטר, כל הנשבעים. ואין הנשבעים ונוטלים. השכיר והגזל והנכבל, ושכנגדו חשוד על השבועה. לכן, מה יהיה פנקסו? זאת אומרת, כל הנשבעים שהרגילים זה בתורה, מודה מקצת, עד אחד, טובים אותך, אתה נשבע ונפטר. אבל יש פה רשימה של המשנה מביאה, שנשבעים ונפטרים. ואותנו מעניין ברשימה זה חשוד. חשוד הוא נשבע ונפטר. בחשוד אנחנו אומרים שנשבעים ונפטרים. עוד פעם, כל השבעים, אומרת הגמרא, נשבעים ונוטלים. השכיר נגזל, כן, והחשוד. מופיע גם חשוד. עוד פעם, כל השבעים תורה נשבעים ולא משלמים, ואלו נשבעים ונוטלים. החשוד הוא נשבע ונוטל. מה זה חשוד? זה שכנגדו. חשוד הוא נשבע ונוטל. חשוד נשבע ונוטל. מי זה החשוד? זה הסיפור שכנגדו. זאת אומרת, האיש הזה, הוא היה חשוד, היה צריך להישבע ולהיפטר, היה עד אחד נגדו, או שהיה שתי עדים נגדו, כמו שאמרנו לחויה בתרד, לא משנה, מכל הסביבות האלה, הוא היה צריך להישבע ולהיפטר, אבל אנחנו לא נותנים לו כי חשוד, אז עושים שכנגדו. והשנגדו הוא נשבע ונוטל. אז זה מתאים למשנה כדוגמה של נשבע ונוטל. שואל תוספות שאלה, רגע, יש עוד נשבעים ונוטלים. איזה עוד נשבעים ונוטלים? שואל תוספות, ואין נשבעים ונוטלים, אומר תוספות, איפה זה? אומר תוספות, למה לא כתבו גם פוגם את כתובתה ועד אחד מידע שהיא פרועה? אומר תוספות, יש עוד מקרים כאלה, למה לא כתבו אותם? אם נגיד פוגם את כתובתה ועד אחד מידע שהיא פרועה, אז אנחנו אומרים שהיא נשבעת ונוטלת. אז הנה, יש לך פה עוד שבועה נוטלת. למה לא כתבו את זה? יש עוד מקרים שהראשונים מביאים, שלא כתבו אותם. אז מה התשובה? אז אומרים כל הראשונים, שם בגמרא בשבועות, הרשב"א והראשונים האחרים, שלמה לא כתבו את כל המקרים האחרים? כי שם, אם עיקר הדין הייתה צריכה לקבל בלי שבועה. בעיקר הדין הייתה צריכה לקבל בלי שבועה. כמי שהיא נוטלת, אלא חושדים בה ומחרים אותה בשבועה. כל המקרים האלה, הם לא היו צריכים לקבל. לא היו צריכים לקבל. והתקנה היה שיקבלו משבועה. זאת אומרת, כל המקרים של המשנה שם, חנווני למשל, לא היה צריך לתת לפועלים שם. הוא צודק, הוא אומר, לא שילמתי, לא חייב לכם. הוא היה צריך להיות פטור. למה? לא ניכנס לזה, לא הסוגיה שלנו. חנווני, לכאורה, קשה קצת, אבל אלו שאני דנים בזה. אבל כל המקרים שם, מעיקר הדין, האיש הזה לא מגיע לו. עשו לו תקנה, תשבע ותקבל. זה המקרים שם. אז כל המקרים שם, מה זה? עשו תקנה, תשבע ותקבל. זה אחרת לא מובן, יש קושיה מהמקרה של פוגם כתובתה וכל המקרים האלה. וזה התירוץ, אין תירוץ אחר. התירוץ היחידי שאפשר להסביר, שהמשנה מדברת על מקרים שמעיקר הדין היו צריכים לא לקבל, ועשו תקנה שישבעו ויקבלו. זה התשובה. אז טוב, בסדר, יפה מאוד. אבל מה הבעיה חשוד? מה אנחנו אומרים? שבחשוד לא היה צריך להיות שכנגדו מעיקר הדין. אלא עשו תקנה שיקבל. זה ככה יוצא. זה הפוך מכל מה שאמרנו. אמרנו שבחשוד מה היה צריך להיות? מתוך שאינו יכול להישבע, משלם. אז האיש התובע הזה היה צריך לקבל מעיקר הדין בלי שבוע. עשו תקנה, כמו שתוסט אמר. מה עשו תקנה? כדי שהחשוד המסכן הזה לא יקרקסו אותו, וכל אחד יגיד, אתה חייב לי כסף, יעשו לו מודל מקצת, יעשו לו כיפה אדומה, אתם יודעים, כל אחד יעשה לו ככה, טרקינג כזה, הוא יוכל אותה. אז עשו תקנה שכנגדו יישבע ויקבל, היה צריך לקבל בלי שבוע. עשו תקנה יישבע ויקבל. אבל אם יוצרו תקנה שקרה שבוע, זאת אומרת שמעיקר הדין, התובע היה צריך לקבל בלי שבוע. אז זה כמו פוגע בכתובתו. אז למה הכניסו את המקרה של החשוד למשנה הזאת? המקרה של החשוד לא צריך במשנה הזאת. זה קושיה עצומה שכל הראשונים שואלים. עכשיו בוא נחשוב. לפי התירוץ השני של תוספות, לכאורה אין בעיה. תלוי איך הסברנו. אבל לפי ההסבר שהסברנו תירוץ השני של תוספות, אין בעיה. למה אין בעיה לפי התירוץ של תוספות? בעיקר הדין, חשוד לא צריך שלם. אומר, אני רוצה להישבע, אתם לא נותנים לי. אז הוא אומר, אני לא צריך שלם. וכיוון שמעיקר הדין לא צריך שלם, אז התובע לא צריך לקבל. אז עשו תקנה לתורתו של התובע, שמה? שישבע ויקבל. אז זה מצוין. לפי התירוץ של תוספות, הסוגיה שם יוצאת מן הכלל. ואולי זה גם הכריח להגיד את התירוץ השני. המתבקש היה מתוך.
לפחות השכל שלי, אפשר להתווכח, אבל השכל שלי אומר, שהמדברים אמרו לך, אדוני, אתה מודה מקצת, עוד שבוע, עוד שלם, לא יכול שבוע, לא יודע, אתה גרמת, לך הביתה, זה לא מעניין אותם, יש אתה חשוד או לא חשוד, אין מה לעשות. אז עשו תקנה לטובתך, שלא יקרקסו אותך, אבל הרעיון היה, זה הרעיון של שבועה, אם הייתי שואל אתכם, מה זה שבועה? אולי הייתי מורה יותר טוב אתכם, מה זה שבועה שואל אתכם? כל אחד היה אומר, עוד שבוע, עוד שלם, זה מה שעומד על הפרק. ולא צריך להגיד את התירוץ השני של תוספות. אבל מה הפריע לתוספות? הגמרא במסכת שבועות, שאומרת שמביאה את הדברים, שהאיש הזה לא היה צריך לקבל מעיקר הדין, רק עשו תקנה שיקבל. אז רואים מכאן שצריך להגיד את התירוץ השני של תוספות. מה לעשות? לפי התירוץ הראשון של תוספות. זה קשה מאוד, זה קשה מאוד. אז הם אומרים, המשנה הזאת רבי יוסי. כך אומרים כל הראשונים. מי זה רבי יוסי? רבי יוסי באמת סובר שלא אומרים מתוך שאני יכול להישבע משלים. מי זה רבי יוסי? הגמרא בשבועות בדף עין זין מביאה את רבי יוסי. תראו, אנחנו לא נלך להסביר את זה, אני אגיד רק בקצרה מי זה רבי יוסי. הגמרא בדף זין אומרת, נגיד, עוד פעם, אני תובע אותך, אתה מודה מקצת, אתה צריך שווה, לא יכול להישבע. מאיזה שם סיבות? אז אני צריך לשלם לו תן, נכון? עכשיו אתה, אני גם לא יכול להישבע. גם אני חשוד. אז מה עושים? אתה חשוד, אני חשוד. מה עושים? איפה ממשיכים הלאה? אז רבנן אומרים, תשלם. אני לא יכול להישבע, אתה לא יכול... זאת אומרת שרבנן מבינים שמתוך שלא יכול להישבע לשלם, זה עיקר התקנה. רבי יוסי בא ואומר לא. רבי יוסי אומר חצי חצי. זה לא יכול להישבע, זה לא יכול. זאת אומרת שרבי יוסי יוצא כאן שלכאורה, לפי הראשונים האלה, לפי התירוץ הראשון של תוספות, מחלוקת רבנן ורבי יוסי היא בדין מתוך. האם הוא מתוך שאני אשלם? אם אני אומר מתוך שאני אשלם, מעיקר הדין, אני תובע אותך, אתה לא יכול להישבע, שלם. אלא מה, גלגלו את זה אליי בחזרה, אני לא יכול, חוזר אליך, כי זה הדין שמתוך שאני אשלם. רבי יוסי אומר, אין דין מתוך. אתה צריך שווה, אני צריך שווה, חצי חצי, וזה הכל. אז ממילא רבי יוסי לא סובר מתוך. אם רבי יוסי לא סובר מתוך, אז יוצא שלפי רבי יוסי, אם אתה חשוד על השבועה ולא יכול להישבע, מעיקר הדין, אתה פטור. כן, מתוך. אלא מה, שכנגדו, זה תקנה לטובתי, כמו התירוץ השני של תוספות. זאת אומרת, גם העניין הזה עכשיו שכנגדו, לפי רבי יוסי, תמיד הוא לטובתי. מעיקר הדין אתה היית פטור, כי לא אומרים מתוך. אלא מה, עשו תקנה לטובתי, שאני אקבל. אז עשו תקנה לטובתי, מעיקר הדין פטור. אז יוצא שהשבועה הזאת היא, בלי שבועה, מעיקר הדין לא צריך לקבל. אז ממילא זה מתאים לתוך הסריה של המשנה, שמעיקר הדין לא צריך לקבל. ואז יוצא שהמשנה הזאת מצוינת, הולכת לפי רבי יוסי. תראו, אני אגיד לכם את האמת, לתרץ רבי יוסי זה קשה. לקחת סתם משנה, לתרץ רבי יוסי נגד רבנן זה קשה. אז לכן התירוץ השני בא ואומר, אין לנו ברירה, להגיד את התירוץ השני. אלף שהסברה, התירוץ השני קשה. התירוץ הראשון בא ואומר, אני לא מוכן לקבל את זה שלא יהיה מתוך, כי המתוך הוא הגיוני. יש קושיה, אז נשלם מחיר. מה נשלם מחיר? שהמחיר יהיה שאנחנו אומרים רבי יוסי ולא רבנן. הרשב"א פה, הוא בא ואומר טריק. הרשב"א, תשמע. באמת, ככה מלשונו, אני לא בטוח, אבל מי שנראה בתוך הרשב"א, הרשב"א כאילו בא ואומר, האמת אתה צודק, היה צריך להיות מתוך. אבל מה, זה דומה כאילו נשבע ונוטל ולא זה. למה? כי צריכים להתחשב באיש הזה, האיש הזה רוצה להישבע. וכיוון שהאיש הזה רוצה להישבע, אז למעשה הוא היה צריך להיות פטור. אלא מה, עשו תקנה שבכל אופן הוא נשבע ונוטל. זאת אומרת, הרשב"א פה אומר, אולי נלך כמו התירוץ השני של תוספות, שמעיקר הדין צריך להיות פטור. כי האיש הזה צריך לעשות לו תקנה, כי הוא לא יכול להישבע, הוא רוצה להישבע, אז הולכים לטובתו, ולכן מעיקר הדין צריך להיות פטור. הרשב"א אומר, זה דומה לזה, תשימו לב, הרשב"א לא אומר שזה זה, הרשב"א אומר, דומה לזה שצריך להיות לקראתו. זאת אומרת, הרשב"א אומר, כאילו, אני בעיקר הדין סובר כמו התירוץ הראשון, שבאמת האיש הזה צריך להיות לשבועה, אבל אין צריך להיות לקראתו, ולא לתת לו להישבע, אז עשינו כאילו תקנה לטובתו של זה. ואז הרשב"א אומר, אם אתה אומר ככה, אז תעשה תקנה גם למשכן השני. מי זה המשכן השני? מסחא דרבבא. כך אומר רשב"א, כך כתוב רשב"א. אתה הולך ככה לעשות לאיש המסכן הזה, אתה אומר, אין מה לעשות. אתה אומר, האיש המסכן הזה, עושה לו תקנה לטובתו, ולכן היה צריך להיות פטור ולא לשלם, ולכן הוא נשבע ונוטל, זה תקנה לטובתו. אומר, אומר רשב"א, אתה עושה דברים כאלה, תעשה גם תקנה לנסחא דרבבא. גם הנסחא דרבבא הוא מסכן. הוא יקלה לסיטואציה, כמו שאמרנו קודם, סיטואציה בלתי אפשרית. הוא מצד הדין לקח ואין לו מיגו וכל זה, בא העד אחד סימם אותו שלא יכול להיות מיגו, אז הוא מסכן. נכון שהוא עכשיו לא יכול להישבע, אבל הוא מסכן, וכיוון שהוא מסכן, ילך גם לקראתו. ולכן זה לא נכון התירוץ הזה, אז מה יוצא? שהתירוץ הראשון הוא נכון, שאומרים צריך היה להגיד מתוך. אז אם מתוך, אז למה אתה אומר שנשבע יותר, הרי גם ככה היה צריך לקבל, אז מה שבא? זה רבי יוסי, כמו שאומרים כל הראשונים. התירוץ של תוספות לא אומר את זה. למה? לפי הסבר שלנו זה נפלא. הרשב"א מבין
זה ממש בתוך לשונו של הרשב"א, ויש הוכחות אחרות לרשב"א, לא רוצה להיכנס לזה, מהרבה, מתשובות הרשב"א, ועוד הרבה, הרשב"א מבין שהתירוץ הראשון היה נכון, שצריכים להגיד מתוך. ומעיקר הדין, היה צריך שלם. רק צריך ללכת לקראת המסכן הזה, כי יקרקסו אותו. ואז אומר הרשב"א, צריך ללכת לקראתו גם מסיבה נוספת. למה צריך לקרוא לו מסיבה נוספת? בגלל שהאיש הזה רוצה להישבע. אז לכן, הוא היה צריך להיות דין מתוך, היה צריך שלם, רק הולכים לקראתו בגלל שתי סיבות. הולכים לקראתו בגלל הסיבה שיקרקסו אותו, שלא יעשו לו כיפה אדומה, והולכים לקראתו גם מסיבה נוספת, שהיא אחרת, הוא רוצה להישבע. אבל זה לא באמת שכיוון שהוא רוצה להישבע, הוא צריך להיות פטור. הוא היה צריך להיות חייב, רק הולכים לקראתו. אז אומר הרשב"א, אולי נגיד שזה ככה, לכן זה נקרא ככה, הולכים לקראתו. אומר הרשב"א, אם ככה, תלך לקראתו, בבקשה, גם פה. גם במקרה של נסחא דרבבא. אבל הראשונים האחרים, זה לא קשה להם. למה? הראשונים האחרים באים ואומרים ככה. תראה. האיש בנסחא דרבבא, לא אנחנו מונים ממנו להישבע. לא אנחנו מונים להישבע. בחשוד אנחנו מונים ממנו להישבע. למה חשוד אנחנו מונים להישבע? הוא אומר, אני רוצה שבע, לא להישבע. הוא רוצה להישבע. אנחנו לא מונים לך, בחשוד אנחנו מונים לך שבע. אומרים לך, תשמע, אתה לא נותן לך שבע. מדאורייתא, דרבנן, לא משנה, אנחנו לא נותנים לך שבע. הוא אומר, אני רוצה שבע. אומר, לא נותנים לך שבע. למה לא נותנים לך שבע? אתה לא יכול, אתה לא יכול שבע. בנסחא דרבבא, הוא לא שאנחנו מונים ממנו. הסיטואציה מונעת ממנו. הוא לא, הוא אומר, בית הדין אומר לו, אתה רוצה להישבע, אתה לא יכול להישבע, כי אתה מצליח לתת כמו נגדת. זאת אומרת, הסיטואציה היא משוגעת. הסיטואציה לרעתו, הוא סיבך את עצמו בסיטואציה בלתי אפשרית. הוא מסכן, אבל המסכנות שלו, זה לא שבית הדין כפה עליו או לא כפה עליו. זה המציאות כזאת. אז אומרים, לא דונים, תחשב לשבלם. אבל בא החשוד, הוא גם כן צריך שלם, אז הוא בא ואומר, אני רוצה שבע. אומרים לו, לא נתאים לך. אז הוא אומר, לא דונים, אז למה שאני שלם ככה? אז אנחנו אומרים, השני שבע, לא, אתה פטור. או שאתה פטור, או שהולכים לקראתך, והשני שבע. זה דולי מה שאתה רוצות. עכשיו, לפי זה יוצא, שיש חלוקה בין נסחא דרבבא לבין המקרה שלנו, לבין המקרה של חשוד. יש חלוקה. אז למה הרשב"א השווה בין המקרים? למה הרשב"א בין השווים? ולמה התוספות לא משווה בין המקרים? ולמה התוספות לא משווה אחרת? אז זה בדיוק העניין. אם אני אומר שחשוד צריך להיות פטור, כי אומר אני רוצה להישבע, חשוד צריך להיות פטור, אני רוצה להישבע, אז אנחנו אומרים, עשו תקנה הפוכה נגד החשוד, תקנה טובה. אבל אם אני אומר שהחשוד מעיקר הדין עשר שלם, אז חשוד שלם, אתה תשלם, אדוני, אתה לא נשבע, תשלם. למה? מונים לך, לא מונים לך. אז הוא בא ואומר החשוד, עוד פעם, אם אנחנו אומרים שחשוד מעיקר הדין היה צריך שלם, כי אתה לא נשבע מאיזה שהם סיבות, אז עשו אותה, צריך שלם, אז הוא אומר, אבל אני רוצה, עושים תקנה לטובתו של החשוד, עושים תקנה לחשוד, שהשני יישבע. המסכן, אז עושים תקנה. אז אומר הרשב"א, עשית תקנה לטובתו של החשוד, שהשני יישבע, ולא יקבל חינם, אתה עושה תקנה למסכנים, תעשה תקנה גם לנסחא דרבבא. תעשה תקנה גם לנסחא דרבבא. ולכן אתה לא יכול לבוא ולהגיד את זה. זאת אומרת, הרשב"א יוצא מנקודת הנחה, שנקודת המוצא היא שמי שלא יכול להישבע משלם, אומרים מתוך, רק מתחשבים במסכן הזה שלא יכול להישבע, אז אם מתחשבים במסכן הזה שלא יישבע, אתה מתחשב בכל המסכנים. אם אתה משרד הסעד ומתחשב, תלך עד הסוף, לא כאלה, גרוזינים כן ואתיופים לא. אדוני, הולך כולם, כל המסכנים. אבל אם אני אומר, לא, זה לא משרד הסעד, אלא מה, אנחנו אומרים, מתוך שאינו יכול להישבע, הוא צריך להיות פטור. למה צריך להיות פטור? כי הוא רוצה להישבע. ומי שרוצה להישבע, אפשר לחייב. אז האיש הזה בא בתביעות, אני רוצה להישבע. פטור. אלא מה, יצא שעכשיו הוא ירוויח, בגלל שהוא רמאי, אז עושים תקנה מתוך. אז יוצא שהמתוך זה תקנה, אבל לא צריך, כנגדו זה תקנה. המתוך זה לא אומרים מתוך, אין מתוך. אין מתוך, אלא יש רק כנגדו. למה יש כנגדו? כי אין ברירה. אז כנגדו אני עושה לחשוד שרוצה להישבע. אבל כשבא לי הנסחא דרבבא, הוא לא אומר אני רוצה להישבע. הוא מסכן, הוא אומלל, אבל הוא לא אומר להישבע. למה הוא לא להישבע? כי הוא לא יכול להישבע נגד העד, הוא בעצמו אומר. אז כאן אני לא אבוא ויגיד שכנגדו יישבע. למה לא יגיד שכנגדו יישבע? אומרים לו, אדוני, אתה לא יכול להישבע. לא אנחנו גורמים לך להישבע. אם אנחנו גורמים לך זה משהו אחר, אתה מצליח גם אתה. זאת אומרת, יוצא שבשאלה הזאת, האם לעשות תקנה לנסחא או לא נסחא, היא תלויה בשאלה, האם אומרים מתוך והמסכנים מרחמים עליהם, או שלא אומרים מתוך ומעיקר הדין המסכנים צריכים לפטורים. אם אני אומר מתוך ומרחמים על המסכנים, אז תרחם על כולם, לא חצי חצי. אבל אם אני אומר שלא אומרים מתוך ולא צריך לשלם בכלל, אלא עשו תקנה להפך, אז עשו תקנה למי שרוצה להישבע, מי שלא רוצה להישבע, לא להישבע. ולכן הרשב"א לשיטתו שאומר, שאומרים מתוך, הוא שואל, המסכנים, תעשה מסכנים עם כל המסכנים, והריטב"א וראשונים אחרים שאומרים את התירוץ השני של תוספות, הם אומרים, לא, זה לא אותו דבר. למה זה לא אותו דבר?
כי כאן אנחנו מודים מינוי שווה, ושאר אנחנו מודים שווה, ולכן זה לא אותו דבר. יוצא ככה מחלוקת ביניהם. אז יוצא ששיטת הרשב"א, מוכרחים להגיד ששיטת הרשב"א, שאנחנו אומרים ששם, לפי הרשב"א, שהרשב"א אמר, מעיקר הדין, האיש הזה היה צריך לקבל ללא שבועה, ועשו תקנה שבועה, ואז שעל הרשב"א זה לא מתאים למשנה, כי המשנה מדברת על אנשים שלא היו צריכים לקבל. אז אומר הרשב"א, זה הולך לפי רבי יוסי, שלא אומר מתוך. אבל אנחנו שאומרים מתוך, מדאורייתא, האיש הזה היה צריך לקבל ללא שבועה, והשבועה היא לרעתו. וכיוון שהאיש הזה אומרים מתוך, האיש הזה לא, זה לא דומה למשנה, זה דומה יותר ליקרא, זה פורת כתובתה, ולכן לפי רבנן זה לא מתאים למשנה. ככה יוצא. אז זה יצא לנו מסקנה מתוך הסוגיה הזאת, שלפי הרשב"א ולפי כל הראשונים, תירוצו של תוספות, אנחנו אומרים שמעיקר הדין צריך להיות מתוך, והיה צריך שלם, וכיוון שהיה צריך שלם, אז זה לא מתאים למשנה, כי המשנה מדברת על אנשים שלא צריכים לקבל. משבעים מקבלים, זה דומה יותר לכל זה. אז אומר הרשב"א, אתה צודק, זה לא מתאים למשנה. אז איך המשנה? רבי יוסי. מה רבי יוסי חולק? רבי יוסי מדבר מתוך, ואז יש מחלוקת ברבנן, רבי יוסי אומרים מתוך או לא אומרים מתוך. ככה יוצא לנו הרשב"א. אחרי שאמרנו את זה, עכשיו אנחנו עוברים לחלק השני של הסוגיה. ברוך אתה אנחנו עולם שהכל נהיה מדברו. בחלק השני של הסוגיה, הגמרא אומרת ששווה מדין משוות עסת. אומרת, מה עשה אותך רב חייא כמה הייתה, לא כולם מסכימים, יש עסת. אותו דבר יהיה בעסת, יהיה בגזל הזה עם החשוד הזה. יש שוות עסת, האיש הזה, יש לו דין, כופר הכל, יש, הוא כפר הכל, יש את העדים, לעזוב את העדים, עסת, צריך שווה עסת, לא יכול לשלם, אתה חושב לשלם. אומרת הגמרא, עסת תקנת, מה? כן, נגיד כנגדו, אותו דבר, נגיד. אתה צודק. אומרת הגמרא, אם לא אומרים כנגדו, למה לא אומרים כנגדו? אומרת הגמרא, עסת זה תקנת רבנן, וכנגדו זה תקנת רבנן, ותקנת רבנן, תקנת תקנת, לא אבדינן. לא עושים נגד איש שתי תקנות. כמו גזרה לגזרה, מספיק, פעם אחת סודרים את בן אדם, לא פעמיים. שואלים כל הראשונים, כל האחרונים, רגע, מה זה הדבר הזה? זה לא, אם אני הולך לפי תירוץ השון של תוספות, אז זה כנגדו, זה לא לרעתו, זה לטובתו. למה? יש לנו דין, מתוך שאני יכול לשלם, אז הוא צריך לשלם. מה שעשו כנגדו זה לטובתו. אז זה לא פעמיים לרעתו. פעם אחת תקנו לו תקנת שבועה, ושבועה אומר, אתה לא שווה תשלם, זה התקנה הראשונה, וזה נגמר הכל. מה כנגדו? כנגדו לטובתו, זה לא לרעתו. למה? כי מעיקר הדין, מי שלא יכול לשווה משלם, צריך לשלם. וכיוון שהדין, מי שלא יכול לשווה משלם, צריך לשלם. אז עשו לו תקנה שהשני שווה להיפטר. אז מה זה תקנה לתקנה? זה הפך, תקנה אחת היה לרעתו, והתקנה של לטובתו. אז מה זה תקנה לתקנה? זה שאלה שכל האחרונים שואלים. זה שאלה שכל האחרונים שואלים. מה לעשות עם זה? קושי עצום. עכשיו, אם לפי התירוץ השני של תוספות, זה מצוין. למה? לפי התירוץ השני של תוספות, אין קושיה. למה? כי האיש הזה היה צריך להיות פטור. הוא אומר, אני רוצה להישבה, לא נותנים לי, ואין דין מתוך שאני יכול לשלם, אלא אנחנו אומרים לרעתו, מה, בסוף כל הפרושים ירוויחו? השני לא ישלם. אז זה בתקנה לרעתו. אז יש תקנה ראשונה לרעתו שצריך שווה, תקנה שנייה לרעתו שצריך מתוך שכנגדו נשבע ונוטל, אז זה מצוין. אבל לפי התירוץ הראשון תוספות, מה נעשה? יש לנו בעיה מאוד קשה. זה קושי עצום בהבנת הסוגיה. בא אטומים וממציא כאן, אטומים זה ביונתן אפשיץ. הוא ממציא כאן דבר, הוא אומר אטומים ככה. זה אטומים שכולם חייבים ללמוד אותו, זה אי אפשר לא. הוא ארוך, אבל אני אמרתי רק את החלק הראשון שלו. אטומים בא ואומר ככה, תראו, האמת היא שחשוד צריך להיות פטור. חשוד הוא לא ברמה, מדאורייתא חשוד מותר לו להישבע. מדאורייתא חשוד מותר להישבע. ומביא הרבה דברים, סיבות, ומעיקר הדין, הבן אדם הזה היה צריך לתת לו להישבע. רק אנחנו לא נותנים לו להישבע. עשו תקנה לא לתת לו להישבע. ולכן מעיקר הדין לא צריך להישבע. היה צריך להיות פטור, ללכת הביתה. אבל אי אפשר לוותר לו לגמרי, אז עשו לו תקנה. איזה תקנה עשו לו? מתוך שאני יכול לשלם. אז שואלת הגמרא, אז זה השאלה, זאת אומרת, עשו לו תקנה. ואז שואל תוספות, זה הגמרא אומרת. ככה, ככה יוצא לפי התומים. מעיקר הדין, חשוד, צריך להיפטר. למה? כי הוא רוצה להישבע, ורוצה להישבע, מדאורייתא, חשוד מותר להישבע, ורוצה להישבע, מדאורייתא מותר חשוד להישבע. עוד נדבר על זה, האם חשוד מותר מדאורייתא או דרבנן, אבל זה לא עכשיו הנושא. מעיקר הדין יצא להישבע ולהיפטר. אלא אנחנו מונעים ממנו להישבע, אז הוא צריך להיות פטור. כי הוא רוצה להישבע. כמעט רוצים של תוספות. על מה? עשו תקנה שלא יצא. מה עשו תקנה? שהוא צריך בכל זאת להישבע. אז שואל תוספות, למה לא עשו לו תקנה של מתוך שאני יכול להישבע? למה עשו לו תקנה של כנגדו? היו צריכים לעשות את התקנה מתוך. זאת אומרת, שאלת תוספות היא לא מה הוא שונה, אלא שאלת תוספות. אתה בא ועשית תקנה
שהחשוד הזה שצריך להיות פטור צריך שווה? אז למה עשית לו תקנה שכנגדו, ולא עשית לו תקנה מתוך שצריך לשלם? זה של התוספות. ככה אומר התומים, ואז אומר תוספות שתי תירוצים. או בגלל שכל אחד ישגע אותו, כמו שאמרנו קודם, או בגלל שהוא רוצה, לכן הולכים לקראתו. אז יוצא שהאיש הזה, מעיקר הדין, צריך להיות פטור. רק עשו לו תקנה שהיא שווה, שכנגד היא שווה, והיא יקבל. לפי כל הדעות עשו לו. רק שאלת הזאת לא הייתה אם עשו תקנה. מה זה עשו תקנה? כי מעיקר הדין היה צריך להיות פטור, רוצה להישבע, הוא מדורית יכול להישבע. אלא עשו לו תקנה שלא יודעים להישבע. לא יודעים להישבע, היה צריך להיות פטור. אלא עשו תקנה נגדו שהשני יישבע ויטול. אז שאלת הזאת למה עשו תקנה נגדו שיטול? או בגלל שאנחנו אומרים, בגלל שיקרקסו אותו, או בגלל דברים אחרים. אבל האיש הזה מעיקר הדין צריך להיות פטור. אז עשית לו תקנה שבועת עשת. שהשבועת עשת מחייבת אותו לשלם. אם הוא אומר, לא רוצה להישבע, בטח שישלם. זה לא שאנחנו אומרים, האיש הזה לגמרי מנוטרל מתשלומים. הבעיה היא כשהוא לא יכול, כמו בחשוד, אבל למעשה בעיקר הדין, ודאי שזה לא, אנחנו אומרים, הוא תקנו לתקנה, לא רוצה, כן רוצה להישבע, הולך הביתה, עושה מה שרוצה. זה לא ככה. עשו תקנה של שבועה, תקנה שבועה היא משמעותית, אתה לא רוצה להישבע, תשלם. אבל מה אם הוא לא יכול להישבע, כמו במקרה שלנו, שהיה צריך לעשות כנגדו, אז עכשיו כנגדו זה תקנה, למה? כי בעיקר הדין צריך להיות פטור, רוצה להישבע. אז אנחנו אומרים, יש תקנה שנייה, תעשה כנגדו. אז אומרים, תקנת על תקנת לא עבדינה. אבל התומים יוצא מתוך דעת הנחה שהחשוד הזה היה צריך להיות פטור. וכל העניין הוא רק דרבנן. זאת אומרת, מה היה צריך להיות דינו של החשוד אם לא היינו מתחילים את כל העסק? אתה פטור, ובעל הבית לא צריך לקבל. אז עשו תקנה שבעל הבית יקבל בשבועה. לפי כל הסבורים, גם אותו ראשונה הזה. רבותה, אם אנחנו רואים ככה, לא צריך את רבי יוסי. לא צריך את רבי יוסי. מה אמרנו? לפי התירוץ של תוספות, צריך את רבי יוסי. לא צריך את רבי יוסי. למה צריך את רבי יוסי? חשוד פטור מלשלם, כי הוא רוצה להישבע. כל הראשונים נעמדים. רשב"א, רמב"ן, חצי ראשון, ראשון הראשון, חוץ מהריטב"א, שכתבו תירוץ של תוספות, אומרים, רבותיי, מה לעשות עם החשוד הזה? איך אתה אומר שאתה אומר שצריך אותו במשנה? הרי כל המשנה מדברת על אנשים שמעיקר הדין היו צריכים לא לקבל. עיקר הדין צריכים לא לקבל. לפי התומים, האיש הזה מעיקר הדין לא צריך לקבל. אז איך אתה, תומים, בא ואומר שלפי כל הדעות, שתי תירוצים של תוספות, האיש הזה הוא מעיקר הדין צריך לקבל, רק תקנת רבנן עשו לו. האם תקנת רבנן עשו לו, אז זה מצוין למשנה. מעיקר הדין לא צריך לקבל, עשו תקנה ולכן לקבל. ולכן, לפי עניות דעתי, אני לא אתך להגיד, תומים היה, וואו, זה צריך זהירות שמדברים על תומים, אז אנחנו פה עם זה, קליטים אותנו. לפי דעתי, תירוץ של תומים קשה מאוד להבנה. נגד פשט הגמרא, לבוא להגיד כמו התומים, שהכל בחשוד מעיקר הדין, לפי כל הדעות פטור, רק המחלוקת ביניהם, השאלה הייתה, למה לא נעשה לו מתוך רגיל ועשו לו ככה, זה בלתי אפשרי, זה נגד כל הראשונים שאומרים שזה רבי יוסי. אז זה קשה להגיד רבי יוסי, אין ברירה, אבל אם אתה אומר שזה תקנת רבנן, זה קשה מאוד לתומים. אבל הרעיון של התומים הוא יפה, ויש את הדברים אחרים. תוספות במקום, שם בחלק השני של העסק, ברוך אתה, אנחנו למה שהקונים ידור. תוספות במקום אומר, תוספות ככה, נראה כאילו לא ברור. תוספות בדף ה' עמוד ב' אומר, מעלה. ותקנת, תקנת לא אמרינן, שהוא מדבר על העסק, ומתוך שנה ראשונים לא שייך אחר כך פרישית. אומר תוספות, תשמע, אין פה, מתוך שנה לא יכול, אומר תוספות, אין פה שכנגדו, כי תקנת לתקנת לא אמרינן, אבל בסדר, אז תעשה מתוך שנה לשלם. אומר תוספות, לא, אין פה, כי הסברנו קודם למה אין פה מתוך שנה יכול לשלם. אין, למה הסברנו קודם? לא יודעים, איפה כתוב תוספות? עכשיו, לפי התומים זה מצוין, למה? כי כל הדין הזה פה של האיש הזה, לפי החשוד, מעיקר הדין, היה צריך להיות פטור. רק בגלל שבכל מיני סיבות עשינו לו תקנה, אז זה תקנת, תקנת. ולכן זה אומר, אומר התומים, זה מה שכתוב. ושתוס דן קודם, הראשון, בעבוד הקודם, הוא בא ושואל, מעיקר הדין היה צריך להיות פטור, אלא עשו לו תקנה שהתחייב, ואז שאלת תוספות הייתה, רגע, למה עשית לו תקנה של מיתוך, למה עשית לו אלה של כנגדו ולא עשית לו מיתוך, ואתה סדן בזה. אבל יוצאים מתוך נקודת הנחה, שכל התשלומים של זה לא בגלל שזה תקנה. אז זה תקנת על תקנת. ומובן מאוד תוספת הזה. אבל, רק שנייה, אבל אם נלך, כי לא כמו תומים, וראינו שהתומים זה בלתי אפשרי, אז יוצא שיש מחלוקת בין התירוץ הראשון לתירוץ השני של תוספות. לפי התירוץ השני, באמת בעיקר הדין, היה צריך להיות פטור. אסור לתקנה לחייב, תקנת, תקנת. לכן לא אומרים מתוך. כן, מתוך. לפי התירוץ השני אין מתוך. זאת אומרת, לפי התירוץ השני, תירוץ תוספות היה מתוך. אבל לפי התירוץ קשה ראשון קשה מאוד. מה זה אין מתוך? יש מתוך. יש מתוך. למה יש מתוך? בעיקר הדין יש מתוך. אז למה אתה אומר שאין פה מתוך? כי פרשית לא, להפך, למה שאין פה מתוך?
האיש הזה צריך להגיד לו מיתוך, ולהגיד שאתה אומר, לא נעשה מיתוך, בסדר, שכנגדו, אבל למה שלא יהיה? הרי יש דין מיתוך, ההפך. כשנגדו זה תקנה לטובתו, זה לא לרעתו. בעיקר הדין, אם לא היה כנגדו, מה היה צריך לעשות לשלם? לפי דיוס הראשון של תוספות. אלא עשו מיתוך שכנגדו, לעזור לו. אז למה לא נעשה את זה? בבקשה, מי שרוצה לשאול, רב גדעון, בבקשה. אני מסכים איתך, עזוב אותך, אתה צודק 100%, אבל בוא נעזוב את זה, נדבר על זה, אבל זה לא עכשיו. אתה צודק, אני רק אומר, מה שלא יהיה, התומים הוא קשה ממהלך כל הראשונים שם בסוגיה. התומים יכול לבוא ולהגיד, אני מצוין עם הגמרא במסכת שבועות, זה הכל תקנה ויכול מצוין. אבל מזה שהרשב"א והרמב"ן ורוב הראשונים באים ושואלים את השאלה שלהם שם בגמרא בשבועות, סימן שהם לא סוברים כמו התומים. כי התומים הוא מצוין עם המשנה במסכת שבועות. מעיקר הדין לא צריך לקבל, חשוד בא ואומר אני רוצה להישבע, מעיקר הדין לא צריך לקבל, ולכן הוא לא צריך לקבל, ועשו תקנה שהשני שבע ויקבל. ואם הרשב"א והרמב"ן וכל הראשונים שואלים, רגע, למה הרי יש כדין מתוך, והיה צריך להיות שהוא יקבל בלי שבועה, ורק איפה תקנה שבועה, אז לא צריכים לרבי יוסי, לא צריכים את זה. ואם ככה לומדים הראשונים, סימן שהם לא מקבלים את התומים. אתה יכול להגיד שהתומים לא הולך כמוהם, בסדר, אני לא אומר שהתומים חייב להם, אני מסכים איתך ב-100%. אבל הקושיה על התומים, גם אם נגיד שהם לא הולך כמו לתוספות, היא קשה מאוד, ללכת נגיד כל הראשונים, זה לא פשוט כל כך. גם תוספות הזה לא מסתדר עם התומים. בסדר, אבל בואו נשאיר את זה. ואז, יש לנו בעיה קשה מאוד. תירוצו של התומים בלתי אפשרי, מה עושים? אז יש כאן מהר"ם. המהר"ם אומר שהתוספות פה, לא התכוון לתוספות בעמוד A עמוד א', אלא התוספות התכוון לתוספות בדף ב' עמוד ב'. כך אומר המהר"ם. מה כתוב בדף ב' עמוד ב'? ג' עמוד ב'. ג' עמוד ב' כתוב, תוספות אומר, שאין דין מתוך בשבועה דרבנן. כך אומר תוספות, בתוך הדברים שלו, בדף ג' עמוד ב' אומר, לא אומרים מיתוך בשבועה דרבנן. זאת אומרת, יש דין מיתוך, אפילו יש דין מיתוך דאורייתא, זאת אומרת, אתה לא נשבע, אתה צריך לשלם, ומיתוך זה לא תקנה, כמו התירוץ השני של תוספות, אין תקנה של מיתוך, אלא יש דין מיתוך. ומיתוך אומר, אתה לא יכול לשבע, תשלם, חשוד, לא חשוד, צריך לשלם. אומר תוספות, זה נאמר בשבועה דאורייתא ולא שבועה דרבנן. זאת אומרת, כשרבנן מתקנים את השבועות שלהם, לא יכולים להגיד, הם סירסו את השבועה שלהם ואמרו, השבועות שלנו בלי מיתוך. אנחנו קובעים שבועה, יש דין מיתוך בדאורייתא, שבועה צריכה ללכת במתכונת של מיתוך, ככה זה הסדר, אבל אנחנו מראש קובעים שבועה בלי מיתוך. זה לא שאם אדם לא רוצה להישבע, לא ישלם, זה לא בדין מיתוך. אתה חייב לך שבועה, אתה לא רוצה שבועה, תשלם, למה? תשבועה, תשלם. אבל אם מסיבה מסוימת יש לאדם בעיה בשבועה, בגלל שהוא חשוד, או בגלל שהוא כמו לא ידענה, או כל מיני דברים כאלה, מכל מיני סיבות, ואתה צריך לבוא להגיד מתוך בשבועה דרבנן, אנחנו אומרים, אם יש כאן איזושהי בעיה, אנחנו את שבועה דרבנן לא אומרים מתוך. זה אומר תוספות. לא אומרים מתוך שבועה דרבנן. ולכן, אם לא היה כל הדברים האלה, החשוד הזה לא צריך לשלם. אנחנו רואים שמתוך באופן אוטומטי זה דאורייתא. זה נכון בשבועות דאורייתא, אבל לשבועות רבנן. בשבועות רבנן אין מתוך, לא אין מתוך, כן מתוך. וזה יוצא מדעת הנחה. ואז שואלת הגמרא, בסדר, שכנגדו. מאיפה בא שכנגדו? הרי מאיפה בא שכנגדו לפי דירוץ הראשון של תוספות? זה תוצאה ממתוך. אז מה שאלת הגמרא, תקנת, תקנת לא עבדינן. זה שואל התומים, זה שאלה גדולה. מה זה תקנת, לא תקנת? אתה מראש בא ואומר שאין דין, אין דין מתוך בשבועת רבנן. אז אם אין דין בשבועת רבנן, אז מה, איפה בא כנגדו? הרי כנגדו, לפי התירוץ הזה, זה תולדה שהיה צריך להיות מתוך, וכיוון שיש מתוך, ואני לא יכול לסדר לו את המתוך, למה אני לא יכול לסדר את המתוך? כי המסכן הזה, כל אחד יקרקס אותו, ויפילו עליו תיקים, אז אני עושה תקנה לטובתו שכנגדו. אבל אם אין דין מתוך, לא צריך כנגדו. אז מה שאלת הגמרא? זה קושי גדול מאוד. וזה קושי גדול מאוד. אז מאיפה בא המיתוך הזה? מאיפה בא? אם אתה אומר שזה הולך על התוספות שמה. מה מוכרחים לבוא ולהגיד? לכאורה, מה מוכרחים לבוא ולהגיד? שאחרי שכבר למדנו מתוך דין מיתוך שיש כנגדו,
אז יש לנו כבר מנגנון חדש. נכון שהמנגנון של כנגדו הוא נולד מתוך המיתוך, ואם לא היה אומרים מתוך, לא אומרים את המנגנון הזה, אבל עכשיו, כלפי החשודים, יש לנו מנגנון של שכנגדו נשבע ונוטל. בעיקר הדין היה צריך להיות, תקנה דה רבנן לא מחייבת. למה לא מחייבת? כי אנחנו רואים, שבועת דה רבנן, כמו פה, שבועת אסת או כל הדברים האלה, אין, כן, לא עשו מתוך. אבל בעיקר הדין היה צריך להיות מתוך, ומתוך המתוך הגענו לשכנגדו, אז שרבנן, לכאורה, ביטלו את המתוך, אבל הם לא ביטלו את שכנגדו. למה? את המתוך ביטלו, כי המסכן הזה, אתה לא יכול לקחת ממנו כסף, אבל שנגדו זה טוב, למה כנגדו זה טוב? בכל זאת, יש שבועת רבנן, לא נשבע, אשר לא נשבע ביטל. תמיד, אז יצא שבדרך כלל היה המסכנים שיש להם דין מתוך, מסכנים שלהם דין מתוך, היו משלמים, כמו ב-50 ידע, 50 לא ידענה, היו משלמים, ובלי להישבע. והאלה המאושרים שרק היו חשודים, שכנגדו. עכשיו זה יתהפך, שאלה שאין להם את המיתו, אין להם שכנגדו, הם יהיו פטורים. למה? שבועת רבנן, אין מתוך. אבל המסכנים האלה שעשו להם את השכנגדו, הם עכשיו יסדרו אותם. למה? סדרו לכם המנגנון של כנגדו, ואחרי שסדרו לכם המנגנון של כנגדו, אז גם במקום שאנחנו לא אומרים מתוך, המנגנון עובד עצמו. אתם יודעים, יש כזה מנגנון כזה שכבר עובד, אז הם אלה ישמשו במנגנון הזה גם כך. ואז נשתמש במנגנון הזה, אומרת לכם, אז נשאר את התקנה של כנגדו. אומרת, תקנת על תקנת, לא עבדינן. תקנת על לא עבדינן. וכיוון שלא עבדים תקנת על תקנת, לכן גם המנגנון הזה שנוצר פה כתוצאה ממערכת החיים, לא עושים אותה, לכן תקנת, תקנת, לא עבדינן. ככה לכאורה מוכרים להגיד. או שאפשר להגיד קצת יותר, אבל אני לא רוצה להיכנס לזה. עכשיו, לכאורה זה חידוש נורא גדול לבוא ולהגיד שהמנגנון עובד בעצמו, ואפילו במקום שלא אומרים איתו, אומרים את המנגנון. אבל יש לזה הוכחה מפורשת דרבי עקיבא איגר. תסתכלו בדפים, יש לנו כאן רבי עקיבא איגר. רבי עקיבא איגר מביא סימן העיני. יש שם ב-4, אתם תראו בדף השני ב-4. כפר בכל ועדים חלו 50, ישלם 50 וישבה מהתורה לשאר. שלא תהיה הודעת פי גדולה בעד. זה הדין של רב חייא קמייתא, כמו רב חייא קמייתא. רב עקיבא איגר אומר, ואם תנא לשאר איני יודע, תראו מה כתוב. היה איש אחד, כפר על 50. כן? אז מה אנחנו אומרים? כפר על 50, כפר, סליחה, הוא כפר בכל, אני טעיתי. איש אחד כפר בכל. באים עדים ואומרים, אתה חייב 50. מזה רב חייא קמייתא. מה אומר רב חייא קמייתא? מודה מקצת. פוסקים, הלכה כרב חייא קמייתא, עודם לי קצת. אומר רבי עקיבא איגר, מה יהיה איש אחד שתבוא ממנו 100? אומר, לא יודע. באים שתי ידים ואומרים, אתה חייב 50. באים שתי ידים ואומרים, אתה חייב 50. מה היה במקרה, עוד פעם, מההתחלה? איש אחד תבוא ממנו 100, אומר, לא יודע. סליחה, איש אחד אומר, תבוא ממנו 100, אמר, 50 אני חייב, 50 לא ידענה. איש אחד תבוא ממנו 100, אמר 50 ידענה, 50 לא ידענה. מה אנחנו אומרים? זה מודה במקצת, ומתוך שאינו יכול להישבע, משלם. לא יכול להישבע, כי הוא אומר לא ידענה. זה הקלאסיקה של מיתוך, זה המיתוך הראשון, זה שתיבנו שתי דוגמאות של מיתוך. הוא ורדה שכר עוד הבא, זה היה המקרה הראשון. מה יהיה במקרה אחר, דומה לו? אדם בא ואומר, תובעים לך 100, לא זוכר. בגיל לא זוכרים, אני כבר לא זוכר. כיף לכם, אתם קוראים פעם אחת זוכרים, אני 100 פעם צריך לקרוא. אבל אני לא זוכר, שאל אותך לך, אני לא זוכר. לא זוכר, אי אפשר חייב את הבן אדם, אפילו בריא שם, אין, לא חייב. מוציא חברה, עליו הראייה. באים שתי עדים, אומרים, אתה חייב 50. זה 50. לפי רב חייא, עדים, כמו מודה מקצת, חייב אותו. אז לכאורה, עכשיו הוא משלם 50, כי עדים יהיו 50, ועל השאר צריך שווה. הוא לא יכול לשווה, כי אומר, לא יודע, צריך לשלם. ככה לכאורה. אומר רב עקיבא איגר, הוא פטור. למה הוא פטור? תראו רב עקיבא איגר. רבי עקיבא איגר אומר הוא פטור. למה פטור? אומר רבי עקיבא איגר, ואם טען על שער איני יודע, לא אמרין על בי מתוך שיכול לשלם, כיוון דעתיה מכוח גלגול שבועה, סביר עלי הפרסוק, זה לא אמרין על בי מתוך. אומר תוספות, תשמע. יש לנו כלל שבגלגול שבועה לא אומרים מתוך. יש שבועה שאתה צריך שווה, מגלגלים אחד זה, לא אומרים, אתה לא יכול לשווה, לא אומרים מתוך שלא יכול לשווה לשלם. זאת אומרת, לפעמים יש דין של גלגול שבועה, דיברתם על זה. הרי כשעסקתם בעניין של רבי עקיבא קמייתא, אז הגמרא אמרה שמאיפה לומדים שבאמת עדים מחייבים? מצד השווה. ואחר כך זה שווה, זה גלגול שבועה. אז אתם יודעים מה זה גלגול שבועה.
ועל זה אומר תוספות, אומר הרב קוויגר, יש הרבה ראשונים שאומרים שבגלגול שבועה לא אומרים מתוך. זאת אומרת, אתה צריך שבוע לימודי מקצת, אני משביע לך, אתה חייב לי שמה ושמה וכל מיני דברים, ואתה לא יכול לשבוע עליהם, כי אתה אומר, אני לא זוכר. לא זוכר, אני לא צריך לזכור הכל. לא זוכר, אתה חושב שואל, שלם, שלם, הנה, לא יכול. לא, לא, אדוני, בגלגול שבועה לא אומרים מתוך. זה גם הגיוני שבגלגול שבועה לא אומרים מתוך, כי אני יכול לקרקס אותך, אתה מבין? אתה קצת זה, אתה לא זוכר, תחייב לי זה, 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 תוזן, לא זוכר. שווה, לא יכול שווה, מתוך שווה שלם. כי מי אדם אומר, לא יודע, צריך שווה. לא אומרים את הדין של כנגדו בכל הדברים האלה. ולכן אומרים שמעיקר הדין, בגלגול שווה, לא אומרים מתוך שווה שלם. אומר רבי קיבגר, באים שתי עדים ואומרים, אתה תבדת מני 100, לא זוכר. באים שתי עדים ואומרים, אני חייב 50. אז עכשיו יש לנו כאן, במקום עודי מקצת, שתי עדים. אז צריך להישווה, אבל אני לא זוכר, מתוך שווה שווה. יש כלל, לא אומרים מתוך שווה שלם, כשיש עדים. לכן לא צריך שלם, לא צריך שווה, לא צריך שלם, פטור הכל. למה? כי לא אומרים מתוך שלם שלם כשיש עדים. למה? כי כל הדין של עדים בנוי על גלגול. הרי איפה למדו את הדין? מהצד השווה. אחד מהחלקים של הצד השווה היה גלגול. אז אתה לא יכול לתת למי שלומד יותר כוח מהמקור. אפשר להתווכח על זה, כי השאלה היא האם באמת לומדים שתי הצדדים, או שגלגול בא לפתור בעיה צדדית. אני לא רוצה להיכנס לכל העניין הזה, דיברנו על זה ודברים על זה, בטח דיברתם על זה המון. אני יכול להגיד שגלגול לא אכפת לי, הוא לא צד מרכזי פה. למה לא צד מרכזי? כי הוא בא לפתור בעיות צדדיות. אבל אם אני אומר שבסך הכל לומדים גם מגלגול, אז אתה צריך להצמד לדיני גלגול. ואם בגלגול לא אומרים מתוך, אז גם במקרה כזה לא אומרים מתוך. ולפי זה יוצא שבעדים לא נגיד מתוך. בעדים לא אומרים מתוך. זאת אומרת, אין דין בעדים מתוך שאני יכול לשלם. אין דין לשלם. עכשיו נחזור לסוגיה שלנו. מה כתוב בסוגיה שלנו? ההוא ראיה, מה עשה הראיה הזה? לקח, אמרו לו, אתה חייב? אמר לו, לא חייב. בואו שתי עדים, נכון? עדים חייבים אותו שבועה, נכון? בסדר, עדים חייבים שבועה. אבל האיש המסכן הזה, למה הוא חייב שבועה? מדין עדים. הרי לפני רגע אמרת שבעדים לא אומרים מתוך. אז איך תוספות אומר כאן, יש מתוך וכל הדברים האלה ומתוך זה? הרי בעדים לא אומרים מתוך. בעדים לא אומרים מתוך. אם בעדים לא אומרים מתוך, אז שאלה רבי עקיבא איגר, איך אתה העזת רבי עקיבא איגר לבוא ולהגיד שבעדים לא אומרים מתוך? אם בעדים לא אומרים מתוך, אז למה פה הראיה המסכן הזה שכנגדו נשבע וכל הדברים האלה לא יכול להישבע, לא אומרים מתוך שני שלם, לא פתור. אם הוא אומר לא יודע וכל הדברים האלה, היית פותר אותו. אז גם הוא החשוד תפתור אותו, למה תפתור אותו? בגלל שלא אומרים מתוך, בגלגול. לא אומרים גלגול ושתי עדים זה במקום גלגול, אז צריך להיות פתור, למה אתה מחייב אותו? זוהי שאלה עצומה על רבי עקיבא איגר. אבל אם נלך לפי הדרך שלנו, זה מצוין. לא אומרים מתוך. אם אומרים מתוך, אתה לא יכול להגיד שכנגדו. אבל כנגדו קיבל כוח של מנגנון עצמי, הוא עובד לבד כבר. אם הוא קיבל כוח עצמי, אז נכון שאני לא אגיד מתוך, אבל אני אגיד כנגדו. למה אני אגיד כנגדו? למה שאני אגיד כנגדו? הרי אפשר להגיד כנגדו. כנגדו, כנגדו, זה נכון שמעיקר הדין כל כנגדו בא מדין של המתוך. ובלי מתוך לכנגדו, אבל אחרי שהצרנו את המנגנון הזה שכנגדו, זה מנגנון מצוין. אז גם במקום שלא נגיד מתוך, לסדר כנגדו. ולכן לא קשה לרבי עקיבא איגר. ועכשיו מובן הגמרא שלנו, הגמרא אומרת אסת. אסת שבועה דרבנן. אומרת תוספות, שבועה דרבנן, אין מתוך. מה אתם רוצים בכלל? שבועה אתה צודק, לא אומרים מתוך. אבל כנגדו. אבל לפי תוספות, הרי כל כנגדו בנוי על מה? על המנגנון של מתוך. מה רואים מכאן? שנכון שהמנגנון בנוי מתוך, אבל הוא קיבל שם של ישות עצמית, ואחרי שהוא קיבל שם ישות עצמית, אז אפילו שמתוך לא נשתמש, אבל המנגנון הזה, מתוך הגיוני לא נשתמש, אבל כנגדו זה טוב. למה שלא יישבע שני יקבל? כמה שמלן שלא עושים תקנת תקנת. ואז הכל יוצא חלק. יש הסברים נוספים, אבל זה מספיק עד לכאן להיום. טוב, שלום לכולם. מוישה, אני יכול להגיד איזה מילה לישיבה? מה אתה, מה? אני גמר את השיעור. אתה בא לבית, נראה, לא ראשי שיעור. קודם כל, אני שמח שכל הישיבה פה, ככה צריך להיות גם בשיעור הכללי. אני מאוד שמח שאנחנו זוכים בשיעורים של רב מוישה. לפני 10 שנים היה יום הולדת 60 לרב מוישה, והוא ביקש לתת שיעור בישיבה, ביום ההולדת. יום של שיעורים, זה היה יום של תורה. התורה זה משה אמת ותורתו אמת. לפני כמה שבועות רמוישה חגג יום הולדת 70. ואנחנו מבקשים לציין את זה. כתוב על משה רבנו בסוף התורה
כתוב שמשה רבנו לא קעתה עינו ולא נס ליחו. ואנחנו מאחלים ביום הולדת 70 ולכולכם, לכולנו. כתוב פה על הגביע היפה הזה, כתוב לרב מוישה, במלאת 70 שנה, מאחלים שלא תקעה עינו לאנוס ליחו באהבה ישיבת הגולן. ואנחנו מבקשים עוד הרבה שנים של שיעורים בעזרת השם, במלוא הכוח והיכולת של הגדלת תורה נוספת של הרבה שנים, בעזרת השם. כי אור... ברך ימים ושנות חיים, חיים ושלום. ברך ימים ושנות חיים, ברך ימים ושנות חיים, חיים ושלום. חיים, חיים, חיים ושלום. חיים ושלום. יוסיפו לו חיים, חיים, חיים ושלום. חיים ושלום. יוסיפו לו אורך ימים ושנות חיים, חיים ושלום. יוסיפו עליו אורך ימים ושנות חיים, חיים ושלום. יוסיפו עליו מושמת ותורה תואמת, מושמת ותורה תואמת. אני מוכרח להגיד, תודה, תודה. קשה לי, אבל אני רוצה להגיד לכם, כמו שזה מאהבה, אני אוהב את הישיבה ואת התלמידים ואת הרמים שאי אפשר לתאר. זה מכל הלב. באמת תודה, וזה באמת אהבה שבאה מפעמיים פנים לפנים, מכל הצדדים. ותודה לכולם, ותודה לקדוש ברוך הוא שזיכה אותנו, אותי ללמד וללמוד בישיבה המתוקה הזאת, ומקווה בעזרת השם שעוד שנים רבות נוכל יחד, כולנו בבריאות טובה, כל התלמידים והרמים, ככה עם אהבה גדולה, זה עיקר הדבר. אנחנו מאחלים לרב וליפה בעזרת השם ביחד, עוד הרבה שנים טובות כאלה, שתזכה ללמד ככה שהיא שולחת אותך לפה בעזרת השם.